ברוכים הבאים לסדרת ההדרכות של חסכתי. כאן תגלו איך להשוות מחירים בסופרים ולחסוך עד אלפי שקלים בשנה. שלום, היום אנחנו נראה איך עושים חיפוש מוצרים שהוספנו לסל. אחרי שנפעיל את האפליקציה ונראה את המסך הראשי, אנחנו נעבור לעמוד השני על ידי לחיצה על האייקון. בעמוד זה, אנחנו נראה את המוצרים שהוספנו לסל. בשורה של כל מוצר, נראה את השם ואת הברקוד של המוצר, ונוכל למחוק מוצרים מהסל על ידי לחיצה על כפתור מחיקה. נבצע סינון לפי מיקום נוכחי על ידי לחיצה על הכפתור מיקום. לאחר בחירת מיקום, אפשר לבחור את הטווח הרצוי לסינון על גבי מפה על ידי לחיצה על כפתור טווח. ונריץ את החיפוש על ידי לחיצה על כפתור החיפוש. אפשר גם לסנן לפי השמות שנמצאו למוצר, על ידי לחיצה על השם של המוצר, ייפתח כרטיס עם כל השמות, ולחיצה על כל אחד מהם ישנה את הסינון לאותו שם. בכל שורה בתוצאה אנחנו נראה את פרטי הסניף, כמות פריטים מהסל שנמצאו בסניף, וסכום כולל למוצרים. בלחיצה על העיר או על הכתובת, תיפתח אפליקציית ניווט לסניף. בלחיצה בכל שורה בכל מקום אחר, ייפתח חלון עם פרטי הסניף, רשימה של הפריטים שנמצאו ומחירם בסניף. בשביל לסנן רשתות יש ללחוץ על כפתור הסינון, ולבחור את הסניפים אותם תרצו לראות. בלחיצה על כפתור מפה, תיפתח מפה עם סימונים של כל התוצאות על גבי מפה. לחיצה על כל אחת מהנקודות, תציג את פרטי הסניף, ובלחיצה על הכתובת, תיפתח אפליקציית ניווט. תודה רבה על הצפייה. לעוד הדרכות עקבו אחרינו במדיה.